אני רוני סומק, ומתוך האוצר הגדול של פרויקט בן יהודה, בחרתי את השיר רק כף שמש אחד מאת חיים נחמן ביאליק. רק כף שמש אחד עברך, ופתאום רוממת וגדלת, ויפתח עמדתך ובשרך, וכגפן פוריה בשלת. ורק סערלל אחד אברך ויחמוס את בשרך ניצתך וכלבים נבלים בהדרך יריחו מרחוק נבלתך. אני מאוד אוהב את השיר הזה כיוון שהוא מזכיר לי את, ה... את משל האש של הרקליטוס. הרקליטוס מדבר על האש ששורפת שדה והיא מנצחת באותו רגע אבל גם באותו רגע אין שדה והיא מפסידה. ביאליק לוקח את המשל הזה ומתרגם אותו לגוף של אישה. זה שיר קשה, אכזרי, אבל מרגישים את כפפות האגרוף של משורר גדול כמו חיים נחמן ביאליק.